שכל יש לכל אחד, מי פחות ומי יותר, אבל היו אנשים, רבותיי, בבריאה, במציאות, בהיסטוריה, חכמים מאוד מאוד מאוד, מאוד חכמים, ויש עליהם תביעה גדולה. אם ידעת לחשוב עם השכל שלך איך לעשות כל כך הרבה רע, היה לך גם כוח לעשות הרבה הרבה טוב. ולמה ניצלת את זה רק לרע? חכמים המה להרע ולהיטיב לא ידעו. זאת אומרת, אני יכול לקרוא את זה ככה. חכמים המה להרע ולהיטיב לא ידעו. הם חכמים רק להרע, אבל להיטיב הם לא יודעים. אני יכול לשאול את זה בצורה שתוך שאלה. חכמים המה להרע ולהיטיב לא ידעו? תגיד לי. אם היית חכם להרע, לעשות רע, היית מתוחכם איך לעבוד על אנשים, איך להביא עקיצות, ואיך להביא כל מיני דברים. למה לא ידעת גם לעשות עם השכל שלך טוב? זה לא שלא ידעת, פשוט לא רצית. היה לך את כל הפוטנציאל ואת כל האופציה לעשות עם השכל הזה, בדיוק כמו שעשית רע לעשות טוב. אבל אתה בחרת לעצמך את הדרך הקלוקלת, את הדרך הרעה. אתה פתחת לעצמך את הדלת, הבא להתאמה, פותחין לו. הבא להתאר מסייעין בידו. אתה לא ניסית להשתמש באותה הדרך של מסייעין בידו, של מלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. אתה השתמשת בשכל שלך איך להשחית את העולם ולא איך לתקן. ושימו לב רבותיי, כמו שאמרתי לכם כמה וכמה פעמים, המדרש אומר, אני שואל אתכם שאלה, אחד בא אליך הביתה, אורח חדש, בא אליך הביתה, אתה אומר לו שלום, חילה, אבל אני בן אדם מאוד עקרוני, בוא איתי. אתה רואה את המזנון פה, את זה שלא תשבור לי פה, שלא תשבור לי את הגרטל, אל תשבור לי את הלוסטרות. איזה מערך זה, יאללה, אני הולך מפה, מה? עוד לא נכנסתי, עוד לא אמר שלא. אתה רואה את זה, אתה רואה את זה, דרבה לך פה, דרבה לך שם, את הדלת הזאת סגור בעדינות, את הדלת יקרה. מה זה צריך להיות? זה רגיוני. אותה הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא עשה לאדם הראשון כשהכניס אותו לגן עדן, אומר המדרש, לקח את האדם הראשון והעבירו על כל אילני גן עדן, ואמר לו, ראית את כל זה? תן דעתך שלא תחריב את עולמי. מה זה אומר? תדע לך בן אדם, יש לך הרבה פוטנציאל של עשייה. העשייה הזאת יכולה לבוא לשני כיוונים. יכולה לשיא הטוב להגיע, ויכולה להגיע לשיא הרע. האדם יכול עם המוח שלו להשמיד את כל העולם, האדם יכול עם המוח שלו להפרות ולהרבות את העולם ולהרבות בטוב אין סוף.